לעילוי נשמת, המורה שלי, היה לי מורה בין כמה מורים, אבל הוא היה מיוחד, איש מיוחד, תלמיד חכם, ואני גם קראתי את השם של הבן הבכור שלי על שמו. זה רבי רפאל אבוהב. למדתי ממנו הרבה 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 מאוד, הוא היה בא כל שנה לירושלים, וכל שנה לירושלים, בשבת פרשת תרומה, כשאנחנו היינו שומעים שרבי רפאל אבוהב מגיע, זה היה בשבילנו, זה יום חג. מתכוננים כל השבוע, הרב רפאל אבוהב מגיע. הוא היה איש יפה. השפה שלו הייתה מאוד שפה עדינה, תמיד חכם. ובאהבה הוא בא לחזן אהבה. הוא לא עשה את זה בגלל שזה עבודה או שהיה צריך לעשות את זה. הוא עשה את זה מאהבה. ולמדנו ממנו הרבה, וגם זכיתי שאבי עליו השלום הביא אותו לבר מצווה שלי ובכנסת רבן יוחנן בן זכאי. בעיר העתיקה היו 70 חזנים, והחזן הראשי היה רבי רפאל אבוהב, ועד היום אני שומר את המודעות, כן? החזן רבי רפאל אבוהב, ולידו הנער יחיא הנהרי, זה היה בשנת 1974. אבא עליו השלום הביא אותו מתל אביב, ותמיד היינו נפגשים, והוא אהב אותי מאוד, ואני אהבתי אותו מאוד, ואני תמיד אזכור אותו רק לטובה. הוא עיצב את האישיות שלי הרבה מהחזנות. שאני היום שר, אני תמיד אזכר ברבי רפאל אבוהב. אז מה שאתה אומר, זה דבר מדהים קודם כל. פעם שונה שאני שומע את זה, אבל לכל חזן, אתה יודע, נערי, כל אומן באשר הוא, יש סוג של השראה. שהוא גדל עליה. אחד הדברים שהוא למד ממנו, הוא ניסה תמיד, מי הייתה באמת ההשראה שלך? אני מדבר איתך, ההשראה, לא חשוב בזה. השירה הטורקית היה מרבי רפאל אבוהב. השירה הספרדית, יש לך חזנות הירושלמית, אם נקרא לזה, זה היה משני חזנים מאוד מפורסמים שהיו אז, רבי דוד ריחי והרב רפאל אלעדה. כן, רבי דוד ריחי, אתה זוכר שיום אחד בא לי לבקר אותך? בדין וג'רסי, הוא היה אצלך, התברר שחרית, הוא שחרית בבית. הוא היה גם איתך ביחד בדין וג'רסי. נכון. וכל בוקר היינו תלמידי תפילה, חוזרים, וקוראים תהילים. פרק אני, פרק הוא, ושם אני למדתי את הסודות שלנו. שבתות תגיד עלינו. אמן, אמן. היה אחד החזקים. איזה שיר בא לך ככה עכשיו לעשות? אני גלה. בא לך? וואה? כן. יא, סבבה. אני גלה.